לפי הנתונים, אני נוסע עם הג'יפ שלי. אה, בשני ג'יפים? כן, בואו נשאר פה. קח את המים. לא קונה כלום, לך. אתה משוגע, אה? טוב, מה עכשיו? לא, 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 זה מסלול קשה, מסלול קשה. משלט 21, קיקי. יאללה, יאללה, רוני, רוצה שנשבור את המצלמה? יאללה, עזור אותי, בוא מלא דלק, אתם תוציאו כסף מהכיס, בלי להוציא כסף, אין נסיעה בכלל. אחרי כמה דקות של נסיעה, יש לנו תקלה. יש לנו כאן חור בצינור כאן. צריך להניע ולהפסיק אותו, לראות שאין נזילה. זה לא אותם אותו חסר. לא חסר מים. אנחנו חוזרים לדייזי לאסוף את מומי גדול. הדלקנו פול כנגד פול. אנחנו לא מוטרדים, לא מוטרדים. כל לחיצה על הגז זה הנאה, נכון? אם אתה נהנה מזה, אם אתה נהנה. רק אם אתה בא עם מומי. גם יהנה, גם יהנה. מומי! מאחורה זה 20%! מומי! מאחורה רק 20%! שב לי קדימה, תשלם שליש! אנחנו מתחילים את דרך בורמה. איזה תהום יש. הגענו למשלט 21. הגענו למשלט 21 בדרך הקלה, אבל לא בדרך הקשה. עכשיו אנחנו נרד בדרך הקשה. זה הנוף של משלט 21. האם אפשר לעלות את הדרך הזאת עם הג'יפ?
איפה יש? מה יש כל שם? במבה. אתה רוצה להביא משהו דברים טובים? זה שוקולד. זה עלה 32 השקית הזאת ואתם תתפזקו בדלת. קיקי בדרך בורמה, חצח גרעינים. אם אתה מעלה את זה קיקי דרך בורמה, תעלה תוריד אחרי זה. אתה יכול לקבוע רק עם שאלה או שיש לך את קיקי? אני רוצה מוזיקה יוונית, הנה לא תיקח לו כסף, לא? ברקע? המדריך עושה להם פרקיות שנסתכל עם אדם בכיוון, בג'י-פי-אס.